אני אילה חלילי, בת 30, מיבנה, עובדת היום בשיווק ופיתוח עסקי. לפני שהתחלתי את תהליך המנטורינג, הייתי שגרירה בתוכנית שגרירי רוטשילד, תוכנית מדהימה שבאמת פיתחתי בה המון יכולות והמון מיומנויות וגם את מרכיבי הזהות שלי. כל תקופת הלימודים האקדמית שלי הייתה נראית אחרת לולא התוכנית הזאת. הייתי צריכה מאוד עין מבחוץ ועין בוגרת, זאת אומרת עין של מישהי שעברה וראתה דברים, וממש ככה רציתי להכיר ספציפית את רבקה. שהייתה מאוד מאוד עסוקה. המקומות שרבקה הייתה וראתה עניינו אותי מאוד. היא עזרה לי בכל תהליך חיפוש העבודה, בין אם זה הכנה לרעיונות, בין אם זה שילוב קריירה ומשפחה. באמת היכולת שלה להראות לי לאן הדברים האלה יכולים להתפתח ואיך זה יכול להיראות בעתיד, מאוד עזר לי להגיע למקום שאני באמת מרגישה בו בבית, וזה ממש מבחינתי חברה לחיים. זאת רבקה. איזה כיף. אני מנטורית בקרן רוטשילד מזה 4 שנים. יש חשיבות עליונה בלתת מעצמך אחרי שאתה הצלחת והשגת דברים. אני חושבת שמנטור זה מישהו שעבר בנתיבים שכבר עברת והתלבט בהתלבטויות שכבר התלבטת. יכול לכוון את החיים שלך או את הקריירה שלך למקומות הכי נכונים עבורך. לקפוץ למים העמוקים וגם להצליח לשחות. התהליך עם אילה היה מוצלח בצורה יוצאת דופן בגלל שהיא מאוד מאוד התאמצה ולא עשתה לעצמה הנחות. רבקה הציבה לי מראה שהיא מאוד מאוד מדויקת עבור עצמי, ובזכותה הצלחתי לכוון את עצמי לארגון ולתפקיד שאני מאוד אוהבת. חוויה מכוננת. אחד הדברים הכי מדהימים שקרה לי עם אילה, בסוף התהליך היא כתבה לי מכתב נורא נורא מרגש, וקיבלתי בחיים שלי כל מיני פרסי הצטיינות וכל מיני דברים מרשימים, אבל זה המכתב, אולי שאני הכי גאה בו. זוכרת את זה? איך שאני זוכרת. בתהליך הייחודי שלנו השנה זכיתי ללמוד ממך רבות. למדתי ממך לכבד את הדרך ולא רק את היעד, ולהעריך כל מה שיש באותו הרגע. למדתי ממך להקדיש זמן לדברים החשובים באמת, לחיים עצמם. אילה יכולה להשיג כל דבר שהיא רק תרצה, אני ממש ממש גאה בה ושמחה.